קרה כלום. חיסלה את כל השכל. לא קרה כלום. את תפקים כמו תינוקי. הנה. תזיז את הראש. שלום, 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 שלום. שלום, מה קרה? נשבר לי לא, התינוק שלי את הנמינה. וואי. אני אגיד לך, סופר. תינוקי, אמור להיות... איך אצלם זה לא נכון? וואי. את זה אני חיברתי. וואי. הוא לא רוצה כבר, אז הוא יצא. ניאו. גם שאני דמת. הנה, אפשר לטפס כאן. אם רוצים, אפשר לטפס כאן. אם רוצים, אפשר לטפס כאן. אם רוצים, אפשר לטפס כאן. או, אמרתי. טיק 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 וואו. זה הסקי שלי. אתה חייב איתי. הנה הגשר. וואי, בוא נטפס. רציתי להיות בנהיגה, אני בנהיגה שלך. וואי, זאת פפה? כן. לא חייבת שזה. אני לא להיות בנהיגה. נשבר לי. מנה. וואי, חנה. אז בקרוזריות סולם. זה הסולם. זה הגשר. אם רוצים, יש מתחת. אפשר לעשות כאן פיקנוס. טגו. ששו שהנה. איתו שיטה חדתי איתו שיטה. יואי. יש לך בית. הנה הבית שלך. מי רוצה להיות איתי בנדנדה? אני כאן. יש לך בנדנדה של תינוקות. לא, הוא רוצה להיות בקופטן. אבל זה של הגדולים. לא, זה גם של הקטנים. לא, זה של הקטנים וזה של הגדולים. נכון. מה נהיה עם חברה שלי החתולי? שלום מיצי. מה קרה? מה יהיה? וואי! אני אזכיר. הוא לא רוצה להזכיר. שתהיה גדול תאכל. תראה אותי תינוקי, אני מחליק על הסקי. בוא נראה אותך. אני לא רואה. אבא עוד פעם. אבא, תשים את הנדנדה. הנה בני עשינו. נו באמת, מה? נשבע לך שאני אעשה לך? אתה לא נשבע פה שום דבר. איפה אתה יודע להגיד נשבע? נשבע. מזל טוב. מזל טוב שנשבר, אני לא יכול להגיד. סתם, אני לא יכול. נשבע לך? תראה, שתהיה גדול, תוכל להיות איתי. ואז כאילו שהוא גדל. אני רוצה. אז נתנו לו מקום עם החד שלו והוא טס למעלה. אתה נראה כמוני, נכון? מה קרה? הוא נפל.
אוי, הוא עוד יותר גדול ממני, אני חייב לעקוף אותו. הנה, מכאן. איפה? אני איתכם, בואי נשים אותך קטנים. היא הכי גבוה, תכיני ממך. אני כאן. כואב לי. לי לא כואב. כואב לי. אני הכי גבוה. אני הכי גבוה. אני כאן. ולא, היא כאן. איפה התינוק? על אבא. ואז זה מגדל חזירים? לא, הם רצו להיות על הכתפיים, ואז הם שמו מגדל. עשו מגדל אחד. לא, הוא חייב את התינוק. אבל כאילו שהוא רצה להיות ברמה. שלום. שלום, אבל הנה תדע. בואי. אני כאן. מה קרה? אני כן. בוא, רוצה להיות איתי? לא. ננדדה. לא, אני לא אתנדד אותך. אבל ננדד. אתה לא יכול. אנחנו בסכים. הנה אני פרחתן. לא. איפה אבא? הנה אבא. ננסה לנחש איפה אותנו. הנה, תראה. הנה, עכשיו אם מישהו רוצה, הוא יוכל להיכנס. בגלל זה. אני רוצה לדנד. מי זה יפה? מה